השבוע נפל בעזה מפקד חטיבה 401, אלוף משנה אחסן דקסה, מדליית אל כרמל. אחסן הוא המח"ט השישי שנהרג מאז תחילת המלחמה. הדר גיציס, שבת שלום לך. אתה פוגש היום לראשונה את אלמנתו לראיון. כן, זה נכון דני, השבוע מדינה שלמה נחשפה לגבורה של אלוף משנה אחסן דקסה, זיכרונו לברכה, מפקד חטיבת השריון 401 שנפל ברצועה, אבל מעבר להישגים הצבאיים שלו, שבין היתר זיכו אותו בצל"ש אלוף פיקוד הצפון על פעולה הירואית בדרום לבנון, אחסן זיכרונו לברכה היה איש משפחה אהוב, נשוי למי שהכיר עוד שהייתה בת 15, אני מדבר על הודה, יחד הם הביאו לעולם את עומרי, את יסמין, את ריף, היה אבא שכל כך גאה בילדים שלו, והשבוע המסע המשותף שלו עם הילדים ועם הודה הסתיים, והיא מספרת לנו שתמשיך להנציח אותו בכל מקום אפשרי, ותספר על בן זוגה התומך, הצנוע, שתמיד תרם לקהילה. יש לה גם הרבה מאוד ביקורת על חוק הלאום, ודורשת תשובות מחברי הממשלה. אנחנו שוחחנו איתה מוקדם יותר היום, הנה הרעיון שערכנו איתה. הודה, תודה שאת מוכנה לדבר איתנו. תנחומים מעומק הלב. איך את רוצה להתחיל ולספר על אחסן שלך? היה לו עיניים כאלה שהרבה אנשים סיפרו על העיניים האלה, שראו מעבר וידעו להגיד המון. ואת העיניים האלה את מכירה מגיל 15? כן. מה, זה היה אהבה ממבט ראשון? לא בדיוק. הוא חזר אחריי, אהבה של, אני חושבת פעם בחיים, חברות יוצאת דופן. תראי, כל עם ישראל נחשף לגבורה שלו, לצל"ש שקיבל, אבל אני חושב שאת רבים מעניין לדעת איך הוא היה בבית. אחסן הבעל, אחסן האבא של יסמין, של עומרי, של ריף. הוא, נגיד, היה נכנס, קודם כל היה רודף אחרי כל הילדים במשפחה, אחד אחד, חבק את כולם. הילדים אהבו אותו. בימים האלה שאני יושבת המון ככה וחושבת, שאנחנו בעצם כל הזמן חיכינו לו שיבוא, כאילו הכל היה סביבו. ג'הז, אשתחה, היי. איך מספרים לילדים שאבא לא יחזור? פשוט מספרים להם את האמת. לצערי, מי שראה את יסמין, איך היא צרחה, איך היא בכתה, אני עוד צריכה ככה להקל מה זה היה. כשסיפרתי לה, והיא פשוט צרחה, אבא, אבא. כאילו היא הבינה קטנטנה הזאת, אין לי מושג איך שזה הסוף. וכל אחד מתמודד בדרכו כרגע, אני לא יודעת להגיד מה יהיה בהמשך, אבל אני רואה בהם את הדמות שלו. קחי אותי לרגע שאת מקבלת את הבשורה הזו. אחסן התחבר פעם אחרונה ב2:50, ואני בדרך כלל כל הזמן מסתכלת, ככה רואה שהוא מחובר, וכשהוא מחובר אז אני נרגעת. אבל הייתי לא שקטה בכלל. שלחתי הודעה לבדוק שהכל בסדר. עוד לפני שהאירוע התרחש, פשוט הרגשתי. אני לא יודעת להסביר מה זה, אבל פשוט הרגשתי. בסביבות, נדמה לי, 3:30. אני כבר יודעת שקרה משהו. אני מבינה. אני משאירה את הילדים אצל ההורים שלי ומתחילה נסיעה לכיוון הבית חולים. אני לא יודעת, כאילו, מה חשבתי. בלי שום ידיעה על אירוע מסוים, בלי איזו בשורה? כלום. את בדרך לבית החולים? כן. ואז חמי, ברגע שראיתי את הטלפון שלו, אמרתי להם, הם הגיעו לבשר. הם כנראה אצל ההורים של אחסן. כשהגענו,
אני כבר ידעתי, לא ידעתי מזמן, כאילו, הרגשתי שאני כבר... אני לא רציתי להאמין, אבל ידעתי. سبحان من قهر عباده بالموت وهو الحي الذي لا يموت. היה חשש שמשהו יקרה לו? היית מודאגת? האמן שיכול מאוד להיות שהוא ייקלע לאירוע מסוכן? הוא היה כל כך חזק, כל כך בן אדם שאפשר לסמוך עליו עם שיקול דעת. אז לא יודעת, פשוט שמחתי עליו. אבל רק בתקופה האחרונה. הוא הרי נכנס לתפקיד לפני 3 חודשים. לא יודעת. כאילו, יכול להיות שזה בדיעבד, עכשיו אני מנתחת, אבל לא הייתי שקטה. דאגתי הרבה יותר מהרגיל. הוא היה מחובר למשהו הרבה יותר גדול ממנו. במיוחד בשנים האחרונות, שאני הקשיתי עליו מאוד בשאלות, במיוחד אחרי חוק הלאום, שאלות של לשם מה, ובואו נחשוב מה מניע אותנו. הוא באמת אהב אדם והאמין שאנשים כמוהו, אנשים שבאמת אהבו את המדינה והאמינו שאפשר לחיות כאן. את יודעת, אחרי מותו שוב עלו קולות באשר לחוק הלאום. הם צריך לבטל, לשנות. האם הייתה לך הזדמנות עכשיו לפנות אל חברי הכנסת? מה היית אומרת? כאילו, איך הם יכולים להסתכל לנו בעיניים? אני באמת, אני הייתי מתביישת. אני הייתי מתביישת בחוק הזה. אני גם חושבת שלא באמת אכפת להם. אני לא חושבת שבאמת למישהו אכפת. באמת. אבל השינוי צריך לבוא מאנשים כמוהו, ויש עוד הרבה כמוהו, שיעשו הכל שהמדינה הזו לא תתרחק מהערכים של דמוקרטיה ושוויון, שזה מאוד מאוד מסוכן. את חושבת שלשרים, לחברי הכנסת אכפת? לצערי, לא מספיק. אמרו לי שהמוות של חסן זעזע את המדינה. אני חושבת שאם זה לא יביא את השינוי, אז אני לא יודעת מה כן. שהאובדן הנורא הזה לא יהיה לחינם, כמו שאמרתי, שלא יהיה לשווא. אני חושבת שזכיתי, פשוט זכיתי להכיר אדם לא רגיל בכל מובן המילה. מי שאני הרבה בזכותו, חיכינו ליום הזה שיבוא, שאנחנו נוריד קצת את האחריות הזאת משנינו ופשוט נחיה, אבל הגורל חשב אחרת. כשאת מסתכלת על הלוחמים שלנו, מה המסר שהיית רוצה להעביר לחיילים של חסן? אסור לאבד שפיות, אסור לאבד צלם אנוש. ומלחמה זה דבר רע. זה דבר רע. שנהיה רואים לכם, הלוחמים, מפקדים שמתחרים במעורב. ולפצעים הגיבורים שלנו שמתחרים להשתקם, וחלקם אף חזרו לשדה הקרב. וכמובן שנהיה רואים לחללים ולמשפחות השכולות היקרות. הסוף יש לנו אחריות להישאר בני אדם, בערכים במוסר שהצבנו לעצמנו תוך כדי המלחמה. יהודה, אמנתו של אלוף משנה חסן דקסה. תודה רבה שהיית איתנו היום. תודה רבה שפתחת את הלב.
כן. הודה על מנתו של אחסן דקסה, זכרו לברכה, אלוף משנה ישראל זיו. איזו אישה, כמה אצילות, כמה עוצמה. 3 ילדים יתומים נשארו מאחור. וזה רץ שם בין המילים, שעדיין מרגישים לא אזרחים שווים. תשמע, דני, ביקרתי את הודה ואת המשפחה השבוע בדליה, ואני חייב לומר לך, זה תסכול קשה. קודם כל, אחסן היה באמת דמות של מפקד, כאילו למופת. מבחינת הצניעות שלו, הדוגמה האישית, התעוזה שלו, היה קצין שבאמת הריצו אותו וחייליו הלכו אחריו, אבל באמת יש פה סיפור הרבה יותר גדול, דני. העדה הזו שקבעה את גורלה עם מדינת ישראל, את שותפות הגורל הזו, והיא נאמנה בצורה שהיא לא תתואר, והיא נמצאת בכל התפקידים, הבנים שלה נמצאים בכל התפקידים. הם איבדו 12 לוחמים, מתוכם 7 קצינים, כולל 3 קצינים בכירים במלחמת חרבות ברזל. אני מזכיר את חבקה ואת סעיד שהיה סמח"ט, ועוד מ"פים ומ"מים. 12 לוחמים. 12 לוחמים, ובסוף, אתה יודע, מה הם רוצים? להיות שווים לא רק בחובות שלהם, אלא גם בזכויות שלהם. ומה התשובה של מדינת ישראל? חוק הלאום, חוק קמיניץ. תשמע, זה יושב להם ממש כמו תחושה של סכין בגב, של בגידה. ואני חושב שאם יש דבר אחד שהממשלה הזאת יכולה וצריכה לתקן, זה לפחות את 2 החוקים האלה. ואם לא יעשו את זה, דני, זה באמת, אני חושב שזה מביש לכולנו כישראלים וכיהודים. ואתה יודע, מעירים לי, אני בכתבה עם גולני, ציטטתי את ארצ'י בנקר, זה למיטיבי לכת, שאמר, Don't mess with the Jews, אז לא עם הדרוז ולא עם הערבים ולא עם הבדואים, ועם כל מי שמשרת בצה"ל, אל תתעסקו איתנו. בהחלט. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי